שלום, תודה שחזרתם אליי. לפני שנגיע לפעולה השלישית והאחרונה, אנחנו צריכים לעשות משפט מקדים. אז בואו נתחיל. נתחילה כהרגלנו, ניזכר במה שאנחנו כבר יודעים, יש לנו מטריצה ריבועית. דטרמיננטה היא התאמה בין המטריצות לשדה, עבור מטריצות מסדר אחד הדטרמיננטה זה המספר שבפנים. לכל n גדול שווה 2, אפשר לחשב דטרמיננטה לפי שורה i כרצוננו, סימן מספר מינור. או לפי ש... עמודה J כרצוננו, סימן מספר מינור. מה המשפטים שכבר ראינו? DT A שווה ל-DT A T, מטריצה משולשת הדטרמיננטה היא מכפלת אברי אלכסון, ההשפעה של הפעולה R I מתחלף עם R J או C I מתחלף עם C J משנה את הסימן של הדטרמיננטה. וכשכופלים שורה או עמודה בסקלר אלפא שונה מ-0, זה מכפיל את הדטרמיננטה פי אלפא, ולכן אנחנו צריכים לחלק באלפא. ודבר נוסף שראינו מסקנה מזה, שהדטרמיננט של אלפא A שווה לאלפא בחזקת N that A. אפשר להוציא סקלר מחוץ לדטרמיננטה כשבעלים אותו בחזקת N. עכשיו, אנחנו עושים הכנה לקראת הפעולה השלישית והאחרונה. זוכרים? הוספה לשורה כפולה של שורה אחרת. רוצים לדעת איך זה משפיע על הדטרמיננטה. לפני זה אנחנו נצטרך לעשות משפט עזר, אנחנו נראה אותו, נוכיח אותו, ואז נעבור לפעולה השלישית. אז בואו נתחיל. הנה הדבר הראשון שאנחנו רוצים, משפט מספר 1, יש לי מטריצה ריבועית. אם ל-a יש שתי שורות או שתי עמודות זהות, אז דת a שווה ל-0. יש לי את אותה שורה פעמיים. או את אותה עמודה פעמיים, הדטרמיננטה יוצאת אפס. בואו נוכיח את זה. נסמן ב-RK את השורות של המטריצה A, ולפי הנתון יש לי שתי שורות זהות, RI שווה ל-RJ. עכשיו בואו נבצע לשורות של A את הפעולה האלמנטרית RI מתחלף עם RJ, כלומר אני מחליפה בין ה-RI הזו ל-RJ הזו. שתזכרו, הן שוות. אבל אנחנו מקבלים מבחינתנו מטריצה b. למה? עשינו פעולה אלמנטרית על שורות, קיבלנו מטריצה חדשה שקוראים לה b. בואו נראה מה אנחנו יודעים על b. מצד אחד, החלפנו בין השורות הזהות, לכן b זה בעצם a. היו שורות זהות, החלפנו ביניהן, נשאר אותו דבר. מצד שני, לפי המשפט שראינו, הדטרמיננטה של b צריכה להיות שווה מינוס הדטרמיננט של a. כשמחליפים שורות, מקבלים מינוס המקור. מינוס הדטרמיננטה, ולכן אנחנו מקבלים. הנה דט A, בואו נחליף בין R i ל-R j, אנחנו מקבלים מינוס דט B, זה הקנס שאנחנו משלמים על החלפת שורות, אבל ראינו ש-B שווה ל-A, ולכן נציב במקום B את A, וקיבלנו מינוס דט A. במילים אחרות, מה כתוב כאן? שדת A שווה למינוס דת A. מספר שווה לנגדי שלו, לכן המספר הוא 0, בתנאי שרק 0 הוא המספר היחידי ששווה לנגדי שלו. זה מסיים לנו את ההוכחה. אני מציינת את זה כי יש שדות שבהם לא רק 0 שווה לנגדי שלו, אבל כאן אצלנו זה רק 0 ולכן זה תקין. בואו נראה דוגמה. הנה המטריצה A. יש לי כאן 1, 2, 3, 3, 7, 9, 1, 2, 3. יש לי את אותה שורה פעמיים. בואו נחליף ביניהם. r1 מתחלף עם r3. ההחלפה מחייבת הכפלה במינוס 1. החלפתי, מה קרה? כלום. קיבלנו שוב את דת A. לכן דת A שווה למינוס דת A. בואו נכתוב את זה. נעביר אגפים, פעמיים תעבירו אגפים, פעמיים d9 ו0, חלקו ב-2 ותקבלו d9 ו0. נחמד. עכשיו, בואו נראה דוגמה נוספת מעניינת. תסתכלו. בדוגמה הזו, אנחנו ניקח מטריצה ונחשב קודם כל את הדטרמיננטה לפי אחת השורות. נניח שורה ראשונה. הנה מטריצה, 1, 2, 3. 379, 548, זו המטריצה, מחשבים דטרמיננטה לפי שורה ראשונה. סימן מספר מינור עבור השורה הראשונה. זה מה שמקבלים. הערך המספרי בסוף לא חשוב כרגע. עכשיו שימו לב. בואו נסתכל על האיברים של השורה הראשונה, בואו נדגיש אותם. הנה. 1, 2, 3 נמצאים פה, הנה 1. הנה שתיים, הנה שלוש, סימן מספר מינור. המספר זה האיבר שנמצא פה. עכשיו, תארו לכם שהיינו כופלים את אותם המינורים עם אותם סימנים, במקום באיברים של השורה הראשונה, באיברים של השורה השלישית, למשל. מה זאת אומרת? במקום שנכפול את הסימן והמינור באחד, נכפול בחמש. במקום לכפול את הסימן והמינור בשתיים, נכפול בארבע, וכן הלאה. טאק, הנה, חמש, ארבע, שמונה. חמש, ארבע, שמונה. לקחתי סימן ומינור משורה ראשונה, מספרים משורה שלישית. עכשיו, בואו נרכיב חזרה את הדטרמיננטה, כלומר, אם לא הייתי רואה את מה שכתוב כאן, בואו נחזיר אחורה. נלך שלב אחד, מה היה לנו קודם. נרכיב בחזרה את המטריצה לפני שעשינו סימן מספר מינור. מאחר ולא שינינו כלום, פרט לאברי השורה, במקום 1, 2, 3, כתבנו 5, 4, 8. כשנרכיב את זה בחזרה, מה נקבל? נקבל... דת של מטריצה אחרת, b, כי זה לא היה בדיוק אותו דבר, כשבמקום 1, 2, 3 כתוב 5, 4, 8. כלומר, יש לי כאן סימן ומינור של השורה הראשונה, והאיבר של שורה 3. סימן מינור של, עיוור, של שורה ראשונה, האיבר המתאים משורה 3, וכן הלאה. כשמרכיבים את זה חזרה לדטרמיננטה, מה אנחנו מקבלים? דטרמיננטה של מטריצה b, עם שתי שורות זהות, 5, 4, 8, 5, 4, 8. ולמה זה שווה לפי מה שראינו? זה שווה לאפס, כי השורות האלה זהות, ולכן הדטרמיננטה תצא לי אפס. כלומר, אם יש לי סימן ומינור של שורה א', שכופלים אותם באיברים של שורה ב', הדטרמיננטה תצא אפס. למה? כי כשמרכיבים מזה חזרה את המטריצה בתוך הקווים של הדטרמיננטה, יוצאות לשתי שורות זהות. בואו נראה איך כל זה נראה במטריצה כללית מסדר שלוש על שלוש. קודם כל, דטרמיננטה רגילה, כל מינור של שורה אחת מוכפל באיבר המתאים שלו של שורה אחת. איך זה נראה? הנה, אנחנו כבר ראינו את זה הרבה מאוד פעמים. עכשיו, בואו נסתכל על המקרה החדש. במקרה החדש, כל מינור של שורה 1 מוכפל באיבר של שורה 3 לצורך העניין. העיקר שזה יהיה שורה אחרת, לא השורה הנכונה, לא השורה הראשונה. הנה איך זה נראה. A, ניו, המטריצה החדשה שלי, סימן מינור של השורה הראשונה, והאיבר במקום 1, 1, 3, 1. סימן מינור של האיבר השני, אבל במקום האיבר השני, האיבר השני של השורה השלישית, וכנ"ל לגבי האחרון סימן מינור של השורה הראשונה, ובמקום A1,3, יש לנו את A3,3, האיבר של השורה השלישית. ואיפה זה מגיע? מהמטריצה הזאת. כאן כתוב A3,1,3,2,3,3, ושאר האיברים לא שינינו, זה אותם A, J של המטריצה A. מאחר ויש לנו פה שתי שורות זהות, הדטרמיננטה יוצאת 0. את זה אנחנו רוצים לנסח כמשפט. אז בואו ננסח את זה כמשפט ונוכיח. אז הנה המשפט, A מטריצה ריבועית, אז שימו לב, עבור I שונה מ-J, הסכום של ה-1I ועוד K, A, J, K, M, I, K שווה 0. מה כתוב כאן? עבור I שונה מ-J, אם יש לי. סימן ומינור של שורה i, כי האינדקס הרצוג k והאינדקס הקבוע הוא של שורה i כאן ושורה i כאן, אבל אלה הם האיברים של השורה ה-j של a. כש-j הוא לא i, כלומר זה שורה אחרת, אנחנו תמיד נקבל 0. טוב, שימו לב לאותיות i, i ו-j. וב-M יש AIJ, אם יש את האיברים AIJ של המטריצה המקורית A, רק פה כפלנו במשהו אחר. אז הנה הוכחה. לפי הגדרת דטרמיננטה אנחנו מקבלים. הדטרמיננט של A שווה לסימן מספר מינור לפי שורה I. הנה חישבתי דטרמיננטה לפי שורה I. זאת ההגדרה. עכשיו, הדבר הזה, יהיה שווה לסימן מספר מינור כשהמספרים האלה הם דווקא של השורה ה כל זה קורה אם ורק אם אברי שורה I של A יהיו שווים לאברי השורה ה-J של A. ככה מחשבים דטרמיננטה, וזה יוצא אותו דבר. לפי מה שכתוב כאן. מה זה אומר? מאחר וההבדל היחיד בין, הסמה, בין האגף הזה לאגף הזה הוא שפה כתוב AIK ופה כתוב AJK, זה יקרה כאשר האיבר הזה שווה לאיבר הזה. עכשיו, לפי משפט אחד, אם למטריצה A יש שתי שורות זהות, כי AIK שווה ל-AJK, אז דט A שווה ל-0. ולכן, סימן מספר מינור, כאשר הסימן והמינור שייכים לשורה I והמספר שייך לשורה J, יוצא לנו 0, כי זו דטרמיננטה של שתי שורות זהות. וזה כמובן מסיים לנו את ההוכחה. קצת קשה להבין את זה. אבל ראינו בדוגמה איך זה נראה כשאנחנו מפרקים את הדטרמיננטה ומחזירים אותה בחזרה. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נוכל באמצעות המשפט הזה לנסח ולהוכיח את ההשפעה של התכונה השלישית, של הפעולה השלישית על דטרמיננטה. תודה רבה לכם.